לאבא, תביא לנו את הפרטים, מתי שלב, תודה רבה. תודה. לוחם ה-MMA, רפאל ארונוב מבאר שבע, קיבל תמונה של היטלר מהיריב שלו בקרב וניצח אותו. הוא גם קיבל הודעות של אני אשרוף אותך, אני אהרוג אותך. הודעות נאצה שקיבל לפני הקרב מול יריבו הקזחי, כשעלה לזירת הקרב, הוא ניצח אותו שם בנוקאוט. הוא מצטרף אלינו עכשיו, רסל רפאל ארונוב, לוחם MMA וגם לוחם יסם נגב, שלום לך. שלום, מה נשמע? אני בסדר גמור. בוא ספר לי מה היה לפני אותו קרב רציני עם הלוחם הקזחי. אז באמת לפני הקרב היה שלב שנקרא טרש טוק. טרש טוק בעברית זה דיבור מלוכלך, מה שנקרא. והשלב הזה הוא די נפוץ בעולם ה-MMA. אבל השלב הזה במקרה הספציפי הזה חצה את הגבול באמת, כמו שאנחנו רואים. במסך, והיריב באמת שלח לי הודעות עם אופי אנטישמי. מאותו שלב שהוא שלח את ההודעות האלה, בעצם אני הפסקתי לענות לו, ואני ידעתי שפעם הבאה שאני אדבר איתו תהיה בתוך הזירה, ובעזרת המצפונות שלי. מה הוא כתב לך שם? הוא ממש רשם לי, אני אשרוף אותך כמו שהיטלר שרף את העם היהודי. וואו. כן. ואני בתור... והוא העלה את זה לסטורי? אני רואה שהוא העלה את זה גם לסטורי שלו? לא, זה בהודעות פרטיות באינסטגרם. הודעות פרטיות. אוקיי, ואיך אתה מגיב, אבל... ואיך אתה מגיב לדבר הזה כשהוא שולח לך את ההודעות הבאמת אנטישמיות האלה? אז אני התחלתי להגיד, בתור בן למשפחה ניצולת שואה, לקחתי את זה באמת באופן אישי מאוד קשה, ואני חושב שהוא חצה קו אדום, ופשוט הפסקתי לענות לו. לפני כן דיברתי איתו, כי הטרשטוק היה ברמה בסדר, דיברנו כל מיני, אני אנצח אותך, אין לך סיכוי, כל מיני דברים כאלה. זה מקובל. אבל אחרי הדבר הזה נחצה קו אדום באמת, ואני הפסקתי פשוט לענות לו, ואני כבר לא יכולתי פשוט לחכות לפגוש אותו בזירה, שאני חושב שזה כל היופי בספורט שלנו, שאנחנו צריכים לעמוד מאחורי המילים שאנחנו אומרים אחד לשני, וזה מה שקרה בפועל. אבל אני מניחה שהניצחון היה אפילו מתוק יותר כשהבסת אותו שם בנוקאוט. כן, הניצחון היה כפול, כמו שאומרים. באמת הקרב אפילו התחיל קצת לרעתי. ככה 10 שניות ראשונות של הקרב אני מקבל מכה שאני לא מוכן לה, ונופל מהמכה. אני באמת מצליח להתאושש כמו שצריך, והמשל על ההלך של הקרב לטובתי. עד שאני מסיים את הקרב בנוקאוט, ובאמת הסיומת הייתה מתוקה כפליים בגלל הדברים שנאמרו לפני הקרב. איפה הדבר הזה קרה? איפה הקרב הזה התקיים? ספר לנו. אז באמת הקרב הזה התקיים בארגון IWCC. זה ארגון שהקים אותו חיים גוזלי, אושיית הרשת. והאירוע עצמו קרה בהיכל מנורה בתל אביב, לעיני אלפי צופים ישראלים שהם גם אוהדי התחום וגם לא אוהדים, סתם אנשים שנחשפו לדבר הזה פעם ראשונה, ובאמת היה אירוע מרגש מאוד, והקרב שלי גם היה קרב על התואר, אז זה עשה את זה אפילו עוד יותר מרגש. מדהים. ותגיד, אתה, אנחנו יכולים לראות על המדים, אתה בעצם בקבע, לוחם יסם. לא מספיק לך אקשן בשטח, שאתה צריך גם ללכת מכות עם אנשים בזירה? זהו, אז האמת שהספורט היה שם לפני היסם, והיסם הצטרף, ואני מאוד אוהב את העבודה שלי בתור איש יסם. והעבודה שלי גם מאפשרת לי בסופו של דבר... להשתתף בספורט בצורה טובה, בעצם מספקת לי מקום שהוא גב כלכלי, ובעצם גם מקום שאני מתאמן בו, יסם יחידה לוחמת, הלוחמים בה נדרשים לכשירות גבוהה, והרבה פעמים חלק מהאימונים שלנו, מהערות שלנו, סליחה, אנחנו מתחילים באימון, וביחידה קיים חדר כושר, אז אני בעצם מאפשר לי להתאמן פעם אחת בעבודה, ופעם שנייה לאחר מכן, במועדון שאתם רואים ממש על המסך, המועדון שאני מתאמן בו בבאר שבע, מועדון ספירית. אז איפה אתה נפצע יותר? באימונים של ה-MMA או במשימות בשטח שם ביסם? אני בכלל משתדל לא להיפצע. אפילו מהקרב הזה יצאתי ככה עם כמה חתכים קטנים על הפנים, אבל לא משהו רציני. משתדל לשמור מאוד על הגוף שלי בריא ושלם. חוכמה היא להתאמן נכון ולא להיפצע. כשיש גם הרבה קרבות בחול, נכון? נכון, האמת שאני אישית עוד לא נלחמתי בחול, אבל בחול הענף הזה אפילו
יותר חזק מבארץ, והעיניים מסתכלות כבר לשלב הבא, שזה חול מן הסתם. כן, ואיך זה מסתדר לך עם העבודה במשטרה? מאפשרים לך? זהו, אז המשטרה האמת... לקחת חופשים? ממש... כן, הנה, נניח עכשיו אני בחופש, אחרי הקרב ככה קיבלתי צ'ופר, אז אני בחופש בבית, נח קצת מתושש, נהנה מאוכל טוב, אבל המשטרה ממש תומכת, האמת, אפילו הוצמד לי מתעד מבצעי לצורך ההכנה שלי, שבא מתעד שרוב הזמן התפקיד שלו הוא בעצם לתעד הפגנות או כל מיני פעילויות משטרתיות ודברים כאלה, אז בעצם הוצמד לי כזה לאימונים ולהכנה לקרב, ותיעד אותי כאילו, כן, תיעד אותי גם בקרב עצמו, וזה ממש לא מובן מאליו מבחינתי. ביום יום אני מניחה שאתה בשגרת תזונה מקפידה ושגרת אימונים מחמירה. כן, ביום יום אני באמת מקפיד על תזונה, על תפריט תזונה ככה שמרני, ועל אימונים רציניים, אני מתאמן פעמיים ביום. ולמזלי יש לי את ארוסתי ככה שהיא עוזרת לי עם, עם העניין הזה של ההקפדה על התזונה וגם תומכת בי מן הסתם מנטלית, היא מתאמנת איתי אפילו באותו מועדון. וואו. ככה, ותומכת בכל הדבר הזה, כן, אז אני באמת... ואין תגובות שאתה מקבל במזל. מהמשפחה, מהחברים שאומרים מה אתה צריך את הספורט המסוכן הזה, בכל זאת יש שם כמעט ואין חוקים בזירה, יכולת לבחור משהו פתוח כמו ג'ודו, קארטה... טקוונדו. וואה. את תתפלי לשמוע שדווקא המשפחה שלי, כל המשפחה, משפחה לוחמת, אחי הוא כרגע באמריקה, גם עושה דרכו לארגון קרבות הכי גדול, שנקרא UFC בעצם, אז הוא מתאמן שם וחי שם, ואחותי בדיוק חזרה היום מרומניה, מאליפות אירופה בג'יוג'יצו ברזילאי. אחותך, וואו. כן, אפילו אחותי. אז ככה בוא נגיד... מה שתיתם שם כשהייתם קטנים בבית? כן, זה הגנים מברית המועצות לשעבר, אני מניח. מדהים. אז כן, אז ההורים אפילו הגיעו לאירוע והיו שם, אפילו אימא, שזה אולי יכול להישמע כאילו זה קשה לה לראות את הדברים האלה, אבל כולם היו שם, אימא, אבא, אחים שלי באמת, הבת זוג מן הסתם, כולם היו שם לתמוך, וזה עשה את הניצחון לאפילו... גדול יותר ומשמח יותר. מדהים. כלומר, שהייתם קטנים, הלכתם מכות, וגם הפכתם את זה לקריירה. תגיד, החגורה מאחורה היא חגורת האליפות? כמה כאלה יש לך כבר? לא, אז האמת שזאת חגורת האליפות הראשונה שלי. מדהים. בגלל זה אני שומר אותה ככה קרוב-קרוב, כמו שאומרים. ואני מקווה להשיג עוד הרבה כאלה. אז מה לאחל לך? מה החלום מבחינתך? האמת שמבחינתי החלום זה להמשיך לעשות את מה שאני אוהב, להמשיך לשרת, להמשיך להשתתף בקרבות, להקים משפחה. יותר חשוב מהכל. טוב, נאחל לך להמשיך להגשים את כל החלומות שלך. אין לי ספק שהמשטרה נהנית מכישוריך, רסאל רפאל אורונוב. תודה רבה לך על הרעיון הזה. תודה רבה. תודה רבה. יפה, קצת גאווה ישראלית. הביס אותו בנוקאוט. זהו, אנחנו נהיה כאן גם מחר באותה השעה. אנחנו סיימנו.